מיקרו איקאה. תראה כמה עמוק פה אני חושב. שעה ברק פדש. נבלם, תמיד רוצה לטראו. פדש כבש את בישל את שער העקרון של מכבי תל אביב. גם פדש המיכה עם ההגבהה. מעביר את זה לאחור. ועכשיו זהבי עם ההזדמנות. מנסה להשתחרר זהבי. עכשיו דור מיכה. אלברמן שם במרכז, מיכה מנסה לעבור את שיר צדק ולא מצליח. עכשיו זו יעני. צד בדש. בגלל שאמרתי שצריך ללכת דרך בוזגלו, כי בוזגלו יודע לעשות מעבר מהיר. מליקסון גם יודע. מצבו של טל בן חיים, שירלי. טל בן חיים סובל מפציעה לשרירי הבטן כבר יותר משבועיים, הוא משחק עם הפציעה הזאת, אבל... ייני, נסה לשלוח את זהבי, יצר אצל צדק. עדיין דור מיכה. הנה ערן זהבי! הדיווח של נטע שברק בחר לא מרוצה מהשלישייה הקדמית שלו, שלושתם לא מספיק מעורבים, לא מול אחד וחצי. האם סכנין יכולה כאן להכריע את המשחק? פירס מוגרבי עם הכדור, שיר צדק הרבה יותר אסרטיבי, לוקח לו רול עם הראש לאחור, קיודה, אחת הנגיעות הראשונות שלו, נסה לברוח התיקון, תיה סבא לקיודה, הנה סבא, זה קצת קשה, זה הולך לאיבוד, שיר צדק מוסר את זה קדימה. לקרוב, אחד רץ לצד השני, לארוך. אליקסון וביטון, ביטון מנסה לעבור. מיישר את זה לרובן, אוגו ממתין במרכז. הכדור הולך עכשיו לכיוונו של ברדה, בתוך הרחבה. ברדה לא משתלט על הכדור. זה שייכנס, אבל די מפתיע, כולם היו בטוחים שמליקסון הוא זה שייצא, אבל דווקא הקפטן... רגע, רגע, הנה ברדה, כמעט מצליח. שזה לא מספיק להוביל 1-0. שוב ערן זהבי. כמה הוא שאפתן. מיכה מנסה מכבי תל אביב ממהרת להרוויח את הכדור עם ייני. כדור טוב לפדש, יחד איתו שיר צדק. הם מכירים מצוין השניים האלה, הם שיתפו. גיאורגיו מריץ את קיודה עם המהירות מול שיר צדק, הוא מהיר ממנו בהרבה. אבל צריך... אחת מהבעיות כאן היום של שתי הקבוצות, אין מספיק תנועה בלי כדור. אין קצב, אין מהירות. תמיד פוטנציאל להתקפה מתפרצת. כן, הבלמים של הקבוצה היריבה בדרך כלל נמצאים אצלך ברחבה. הם איטיים בדרך כלל, לוקח להם זמן. ואנחנו שומעים גם את הקהל של קריית שמונה מאוכזב ממה שהוא ראה כאן עכשיו. В августе, 28 августа, и вот после этого раунда плей-офф, уже вся квалификация завершится, а начнется, собственно, групповой этап. Лига Таал. Кирьят Шмона ТСМ по макома шлиши. Апоэль Тель-Авив по реви. И сейчас и רוצה это хамиши. Имя ניסיון של מלכה עכשיו. יכול לראות מרחוק. מעדיף לפתוח שוב. פדידה לא מצליח לעבור. עבד לא מגיע. אנחנו בתוך תוספת הזמן, עוד דקה וחצי לסיומה של העונה כאן בבית סדיון בנתניה, כמעט אמרתי בלומפילד. פרש נסר. פלט לא עובר, שעוד קריית שמונה יכולה לנצח את המשחק שלה ובסוף עוד להשלים פה מהפך. אבל התוספת הזה יש עוד זמן עבורו. אנחנו עם שיר צדק. חצוב ומתח לנצח בגמר הגביע כדי להבטיח משם את ההשתתפות באירופה בעונה הבאה. צברי אבל בשלב הזה זה כבר לא משנה, היא רוצה ניצחון, והנה דמרי עכשיו מנסה להיכנס לתוך הרחבה וברגר אומר תקום אדוני. צדק אחורנית לחיימוב, שוער של קריית שמונה. עזר להתחיל את התנועה שלו ושוב בתנועה, קשה מאוד לעצור אותו אבל אפשרי.
השבוע של מכבי תל אביב יצא לניתוח, וגם מיכה, מיכה מול צדק, צדק שולח את הכדור לקרן, מקבל ריף פרק לבחינת בעיתות למסגרת. רגע, רגע מהעבר השני, בן חיים מול צדק, בן חיים מהיר, צדק שולח רגל, הכדור הזה יוצא לקרן, קרן להפועל תל אביב. תשמע, ספורי, כדור טוב לשרם, פגישה טובה של צדק, אחרונה של המשחק, זה הולך לכן עזרה, האם כאן נקבל את החותמת הניצחון של מכבי חיפה מול צדק, עזרה, רגל טובה של צדק, הכדור יוצא אל מחוץ הרחבה. כאן קריית שמונה, בסך הכל אני רואה מזהה איזה בעיה מסוימת כרגע במרכז ההגנה אצל קריית שמונה, אולי התאום בין שיר צדק לבין מה שיותר מהר לשער. כדור של אירן עטר, היכולת שלו להשתחרר היא פשוט נפלאה, עדיין עטר, שום דבר. עוד ניסיון של סולליך, את הכדורים לשרם לבין חיים לניר נחום. זה נכון, אבל הוא לא משתחרר, לא מקבל מספיק כדורים, וחנן ממן בירידה, הייתה לו פתיחת עונה, גבי שם מול המהירות של בן חיים. ניר נחום, ממן, נעצר אצל צדק, כדור אצל קוש, מחזיר לממן, הכדור הולך לטל בן חיים, צדק מגיע אליו, בן חיים לא מצליח לעקוף אותו, והשריקן. ורטנים קטן, שניים עליו. קרן, קרן. בנאדו שומר, איזה משחק, איזה משחק אסון. רגע, שנייה אחת, רואי נראית, משום מה כאן, מכניס את הכדור הזה לברד, וברד הולך ימינה.
כבש יותר שערים מהשנות התמוז, עכשיו זהו השער 80. אני אומר לך, מוד ואחד היפים, היו לו הרבה שרים יפים. לראשות טבלה, אבל היא צריכה לנצח יותר מ-1-0. מפרש השערים, קודם כל, מראה את מספר הנקודות שלה, אם תצא, ל-21 נקודות. מסרת כדי לדעת האם הפנדל או לא הפנדל, אנחנו מיד נקבל את החוזר, ונדע בינתיים הפועל, הנה זמן כדי לראות כאן את ה-9-2 מול טק. עכשיו אולי, דמרי, אל מוז, אל פרמוד, שלושה שחקנים שמחכים לכדור הזה. פרנדס, טוב מאוד לרן לוי. זה לא יודע לשמור על הכדור. וורץ. זה עוד לא הסתיים, כי בוקולי עוד לא ויתר, ועכשיו בוקולי משאיר